אבי יואן, מועמד לראשות העיר, תודה שבאת אלינו לראיון באולפן, לחי פה. תודה ירון, תודה למערכת חי פה. בני גנץ מוביל בסקרים, בגדול, ויש סיכוי סביר שהוא יהיה ראש הממשלה הבא, והוא שותף שלך, בהנחה שאתה ראש עיר. מה זה אומר לגבינו כחיפאים, השותפות הזאת? תראה, בני ואני חולקים את אותם ערכים, ערכים של דמוקרטיה, ערכים של שוויון, ערכים של יושרה. ערכים שחיפה לפני הכל וישראל לפני הכל. הנקודת ההנחה שלי שכאשר בני יהיה ראש הממשלה ואני יודע שיש לו לב חם לחיפה. בני אוהב מאוד את חיפה ועשיתי לו פה כבר מספר סיורים והעיקרון וההנחה שאני פועל זה שאנחנו נוכל כעיר לקבל ממדינת ישראל, מממשלת ישראל, הרבה מאוד פרויקטים שימנפו ויקדמו את העיר בהיבטים השונים שהעיר הזאת נדרשת להם. תן לי דוגמה לפרויקט הכי חשוב שאתה ביום הראשון מתחיל לקדם איתו, כשהוא ראש ממשלה ואתה ראש עיר. הנושא המרכזי שאני רואה מול עיניי זה לקדם את פינוי ושיקום מפרץ חיפה לטובת תושבי העיר. הוצאת המפעלים וקידום תוכנית תמ"א 75 ליחידות דיור, מסחר ומלונאות במפרץ חיפה. וזה אחד הדברים המרכזיים שאני מאוד מקווה שאני אוכל בעזרתו של בני גנץ לקדם בלוז הכי קצר שאפשר. אין מחלוקת על זה שזה הפרויקט שאמור לחלץ את חיפה מהפקק, רק הקושי הוא לוחות הזמנים, תוכנית העבודה, לוחות הזמנים. איך, איך אתה רואה את זה מתקדם ברגע שהוא מתיישב שם כראש הממשלה? דבר ראשון, אני ארצה מעורבות מאוד משמעותית ומסיבית. של אנשי עיריית חיפה, של תושבי העיר בתוך המינהלת. זה משהו שלא קורה היום. עדיין כל הדברים הם אמורפיים. אני אכניס את הכל תחת מסגרות קשיחות של לוחות זמנים ויותר מזה. היום בתי זיקוק מייצרים 40%, אחוז, אולי אפילו יותר, לייצוא לטורקיה. אנחנו מייצאים לטורקיה את הנפט שאנחנו מזקקים פה בחיפה. זה אומר שהיום אנחנו נשארים עם התחלואה והטורקים והבעלים של בתי זיקוק נהנים מההיבט הכלכלי. אני הולך לשנות את זה. אני אבנה תוכנית מהירה לצמצם את היקפי הזיקוק לחו"ל בצורה דרסטית ובהמשך לזה אנחנו נסגור אותם לחלוטין. מה הפרויקט השני שאתה הולך לקדם? אני רוצה לקבל, לקדם את עולם ההייטק בחיפה. אני רוצה לקדם, כמו שיוקנעם קידמה את פארק ההייטק שלהם, שהעבירה להם ושינתה את העיר, אני רוצה להקים פה את פארק תעשיות המדע הנוספות של מת"מ 2 ואולי מת"מ 3, ואני רוצה לצורך זה את העזרה של ממשלת ישראל בפיתוח התוכנית הזאת. ללא זה, הצעירים ימשיכו לנטוש אותנו, כפי שהם עשו במשך ה-20 שנים האחרונות. אין לנו צעירים בעיר הזאת. ומה חסר בשביל לעשות את זה? מה, מה חלקה של הממשלה בהבנה שלך? הממשלה החלקה... צריכה לס... לה... לעזור לנו בהטבות מס, הממשלה צריכה לעזור לנו במענקים ייחודיים, הממשלה יכולה לעזור לנו בחיבורים לגורמים השונים של ממשלת ישראל. תראה לדוגמה את באר שבע. הם הקימו שם את מה שנקרא עולם הסייבר. באר שבע וסייבר. הפכו להיות אחד הם, רשות הסייבר הממשלתית בבאר שבע. אני רוצה לראות את רשות עולם הביוטק הממשלתית במפרץ בחיפה. ועוד יש הרבה מאוד דוגמאות בתחום הזה. מה הפרויקט השלישי? הפרויקט השלישי, אני רוצה לקדם פה התחדשות עירונית. אני רוצה שהגורמים הממשלתיים ילכו איתנו יד ביד כדי לקדם את ה... מה שנקרא הריסת המבנים הישנים שנבנו על ידי סולל בונה בשנות ה-50 ושנות ה-60. המבנים האלה מתמוטטים, אנחנו צריכים לבנות את העיר כעיר חדשה, עיר חדשה על הבסיס הזה, ואנחנו צריכים לצורך זה יד ביד את ממשלת ישראל כדי שהיא תעזור לנו, אם זה עם מענקים, אם זה עם תוכניות, אם זה עם התחייבויות. ואז אנחנו נוכל לראות את השכונות כמו בת גלים, קריית אליעזר, עין הים, שער העלייה, קריית שפרינצק, כרמל צרפתי, חלקים מנווה שאנן. הבתים האלה מתים, הבתים האלה צריכים להשתנות. ואנחנו נבנה אותם, לא כפי שאני רואה היום אצל קליש, נבנה אותם כשכונה שתהיה טובה לתושביה, עם כל השירותים שנמצאים בתוך השכונה, שירותים קהילתיים. ולשם אני חותר. תגיד, מה עם מנהור הרכבת? אתה נותן לזה צ'אנס? שבממשלה אחרת יהיה פה תקציב שיעביר את הרכבת פה מתחת להר? אני... זה יהיה קשה, מפני שקליש נשברה. קליש לא נעמדה כחומה בצורה, ואמרה לממשלת ישראל, אני לא אתן לכם את המנהור של הרכבת. וזו טעות גדולה. אני אנסה לשנות את ההחלטה הזאת. החלטה מאוד מורכבת, מפני שהיא תלויה בגורמים נוספים, אבל זה בהחלט נושא שעל הפרק. ממשלה שתרצה יכולה לעשות את זה. זה לא פשוט, מפני שהכול שזור בהכול. אז אתה צריך לראות איך אתה יכול לשזור פתרון שמצד אחד יאפשר את החשמול, ומצד שני יאפשר גם את המנהור. אני אשב על זה, אנחנו נגייס את כל הגורמים הממשלתיים לנושא הזה, בתקווה שבאמת בזמן הקרוב... ותתחלף ממשלת ישראל, ואם זה יקרה, זה בהחלט יהיה אחד הנושאים המשמעותיים שאנחנו, אני אקדם. אתה בן אדם מאוד מאוד מנוסה בכל מה שקורה, בכל מה שנופל תחת המעטפת של אורבניות. אתה מבין את חיפה מגובה המדרכה, אני מכיר אותך הרבה שנים, אתה יודע כל מה שקורה בעיר, אתה מאוד מחובר לקהילות. איך אתה תצליח לחבר עכשיו, פוליטית, אנשים אליך, קבוצות אליך? אתה צריך קואליציה רחבה. יש לך איזה תוכנית בעניין? תראה, כמו... כי אני לא רואה התקשרויות כבר לפני הבחירות. צריך להבין, ישנם שיחות ודיבורים שהם מתחת אה, לפני השטח, כל הזמן וכל היום. אה, הדברים יקרו. אה, כפי שהמחנה הממלכתי פועל, המחשבה זה איך אתה מייצר את החיבורים הנכונים, כדי לייצר כמה שיותר גורמים... שמייצגים את תושבי העיר בתוך הקואליציה. אני בהחלט הולך לעשות את זה. ישנם גורמים שיהיה יותר קל לחבר, ישנם גורמים שהם קיצוניים יותר, ויהיה יותר קשה לחבר. העיקרון הוא להגדיר עקרונות, להגדיר מתווה, ומי שמתחבר לעקרונות ולמתווה, Welcome, אנחנו נהיה שם. אומר לך שאני רואה מול עיניי קואליציה שלפחות... 24-25 חברי מועצת עיר שיפעלו למען העיר תחת מתווה אחד. לסיכום, תן לנו משהו, תן לנו איזה תקווה להיאחז בה לקראת לסיכום, הבחירות אחרי חמש שנים לא פשוטות. המרוץ לראשות העיר פתוח. ישנם היום שלושה מועמדים שמתמודדים על הרשות. עציוני, יהב ואנוכי. המרוץ הוא פתוח. ישנם אחוזים גדולים מאוד של מתלבטים. אני קורא למתלבטים לרדת מהגדר ולתמוך באבי ואן לראשות העיר, מפני שאני היחיד שמביא גם את הגורמים הממשלתיים וגם את הערכים הנכונים. ואני אומר לך משהו יותר קשה, ירון. אם יונייו ייבחר יב או עציוני ייבחר, זה יהיה אסון ולא ניצחון. טוב, בנימה הזאת, 19 ימים לפני הבחירות, אביו-אן, שתהיה לך הרבה הצלחה. יש לך דרך לא פשוטה עוד לעשות שבועיים וחצי. אז בהצלחה ותודה שבאת אלינו. תודה ירון, תודה למערכת חי פה, תודה ירון, תודה נוגה. בהצלחה לחיפה. בהצלחה לחיפה, בהחלט. תודה רבה.